שלום לילדים החמודים, מה נשמע? שבוע טוב. אנחנו עומדים בפני שבוע חדש, שיהיה לנו בשורות טובות, יהיה לנו שבוע כיף ומענה. היום אני עושה לכם סרטון מהטבע. אתם זוכרים אולי שלפני החופשה דיברנו על חצבים? אתם זוכרים? שאמרתי לכם שמי שבחופשת סוכות יטייל ויראה חצב, אז שישלח לי תמונה? אז קודם כל שמחתי מאוד לקבל את התמונות מהילדים ששלחו לי את החצבים, ורציתי להראות לכם מה שלומם עכשיו. הנה, ממש מאחורי, אתם רואים את החצב? אז בעצם יצאנו לחג סוכות, ובחג סוכות ממש התחלנו להרגיש את הסתיו. הטבע שמסביבנו התחיל קצת להשתנות. מי יודע מה השתנה? אז קודם כל אפשר לראות את החצבים שגם הם קצת השתנו. הם היו ממש פורחים, ועכשיו הם קצת פחות פורחים. יש פה את החצב הזה שעוד ממש פורח. איזה חצב יפה, איזה פרחים לבנים ויפים. הם ממש גבוהים, ממש כמעט בגובה שלי. ואפשר לראות שפה החצבים כבר בשלב אחר, כבר אחרי הפריחה, יש עליהם כמו סוג של פירות כאלה. זה מתחיל מלמטה ועולה למעלה. איזה יופי של פרח, של צמח. פה למעלה עוד יש קצת פריחה, אבל למטה זה מלא בפרי כזה מיוחד של החצב. מישהו אולי נתקל בגשם? אתם זוכרים? היה טיפות של גשם? השנה הגשם הראשון היורה הגיע ממש מוקדם. אז יש כל מיני דברים שמשתנים בטבע, וממש מעניין לראות. אפשר לראות מהחלון את מזג האוויר, אם יש עננים או גשם או שיש שמש בחוץ. אפשר לראות אם מישהו יוצא לטיול. יש כאלה שיוצאים לטיול בסביבת הבית, ויש כאלה שנשארים ליד הבית. מי שיוצא יכול גם לראות את הטבע שמשתנה בחוץ. אפשר לראות את העצים ואת הצמחים השונים, וכמובן אפשר לראות לפי הבגדים. הנה אביה, הוא לבוש בשרוול ארוך ומכנס ארוך. הבגדים שלו ארוכים בגלל שבבוקר ממש קר, וגם בערב מתחיל להיות ממש קר, ובמשך היום לרוב די חמים. מה איתכם? אתם לובשים בגד ארוך? בגד קצר? איזה שרוול יש לכם בחולצה? אז אתם יכולים לשתף אותי, ואני שולחת לכם שיר על כל האצבעות שלי סתיו, שעוד מעט הסתיו ככה מתחיל יותר ויותר להשתלט לנו על מזג האוויר, ואפשר כבר לאט יותר לראות את כל המבשרי הסתיו. אז תשתפו אותי במה נתקלתם. אולי ראיתם איזה ציפור מיוחדת שמבשרת על הסתיו? אני עוד לא ראיתי. אז אני גם אשלח לכם את השיר, וגם אתם יכולים לשתף אותי מה אתם לובשים. בגד ארוך, קצר? הרגשתם שאולי היה לכם קר פתאום בערב או בבוקר? אני מתגעגעת אליכם מאוד. ממש מחכה לראות אתכם, ואני אוהבת אתכם. ובינתיים אני מחכה להודעות ולתמונות ולשיחות, ואני פה בשבילכם. אוהבת. ביי.